היי גייז, מה קורה? אז אני בלי איפור כי אני נמצאת כרגע באתגר חודש ללא איפור. אני עומדת באתגר בהצלחה. אני עוד לא התאפרתי נכון ליום שצילמתי את הסרטון הזה, אבל רוב הסיכויים שאני כן אצטרך להתאפר בעוד כמה ימים, כי יש לי צילומים ממש חשובים למשהו ואני חייבת להיות מאופרת שם. אם אתם רוצים לדעת בדיוק מה זה, אז תעקבו ב-Behind the Backsheets. בוולוגים שלי באמת אתם יכולים לראות שאני לא מזייפת ואני באמת באמת לא מתאפרת. ממש ממש קשה לי, אני ממש ממש לא אוהבת את זה, להגיד לכם את האמת. אני מקבלת המון מחמאות מכם, אז תודה רבה. אבל אני... לא, אני מתגעגעת לאיפור, אני פשוט מתגעגעת. אבל אנחנו נעשה סרטון שמסכם את כל האתגר הזה לערוץ הזה בסוף החודש, אז אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי. אני הודעתי לכם שאני בהיריון כבר ממש מזמן, נראה לי יותר מחודש, בטח, חודשיים כבר אתם יודעים שאני בהיריון. כשפרסמו בכל מיני מקומות שאני בהיריון, אז רשמו שאני בהיריון מתקדם. לא הייתי כל כך בהיריון מתקדם, פשוט נראיתי בהיריון מתקדם. ומאז שבעצם הספרתי לכם שאני בהיריון, אני מקבלת המון שאלות. תעדכני אותנו, מה קורה? תעשי עדכון הריון. בהריונות הקודמים עשיתי מלא כאלה וחשבתי שזה כבר לא יעניין אתכם ומסתבר שזה כן מעניין אתכם. אז אם אתם אוהבים את הסרטונים האלה, אל תשכחו לעשות לייק לסרטון כדי שאני אדע. אני מצלמת את הסרטון הזה בשבוע 22 אני חושבת. בטח הסרטון יעלה אבל כשאני אהיה כבר בשבוע 22 או 23, כאילו לקראת 23. אני לא כל כך בטוחה לגבי זה, כאילו יכול להיות שאני בסוף 21. אז אני חייבת להגיד לכם שבהיריון הרביעי הזה עכשיו אני פחות שמה לב לכל פרט קטן כמו בהיריונות הקודמים. יש משהו הרבה יותר רגוע בהיריון הזה. טפו טפו, איזה כיף, סוף סוף הריון רגוע, כי באמת טפו טפו, בינתיים כל הבדיקות היו תקינות. כן הייתי הרבה יותר קפדנית עם הבדיקות הפעם, למי שאולי לא מבין, אולי חדש בערוץ, יש לי שתי בנות גדולות, ליה בת 5, גדולות, ליה בת 5, אריה בת 3, ויש לי בן קטן, עמנואל בן שנה, וכשהייתי בעצם בהריון עם עמנואל ידענו שיש איזשהו בעיה בלב, לא ידענו בדיוק מה, היה הריון מאוד מאוד מסובך, עם מלא בדיקות ומלא המלצות כן להפסיק הריון, לא להפסיק הריון, הרבה התלבטויות והרבה הרבה הרבה חשש מה יקרה כשהוא ייוולד. ולשמחתי לא ויתרתי והבאתי את עמנואל לעולם והוא עבר ניתוח בגיל 6 ימים והיום הוא באמת בסדר גמור. אבל בעקבות ההריון הקודם, הפעם אמרתי כל בדיקה שכאילו אפשר לעשות אני עושה. אז כמובן שעשיתי כבר שקיפות עורפית מזמן, שזה היה סבבה, עשיתי סקירת מערכות ראשונה, דיקור מי שפיר, כאילו אני באמת עושה דברים שעל פניו לא הייתי צריכה לעשות, נגיד דיקור מי שפיר וצ'יפ גנטי זה משהו שברמת העיקרון לא הייתי צריכה לעשות, כי הבדיקות היו תקינות, וכי אני עוד לא בגיל שבדרך כלל ממליצים לעשות את זה, שזה מגיל 35 ומעלה ואני לא נמצאת שם, על פניו לא הייתי צריכה לעשות את זה, אבל הפעם לא רציתי לקחת שום סיכונים, פשוט עשיתי את הבדיקה בזמן המתאים, שזה היה בשבוע 20, ניסו לי בעצם מחט לבטן והוציאו לי את המי שפיר וזה בדיקה נוראית אבל בסדר, לוקח דקה ועברתי את זה בשלום. עוד לא קיבלנו את התשובות נכון ליום שאני מצלמת את זה, אז אני ממש מחזיקה אצבעות שהכל יהיה בסדר. באמת עוד לא קיבלנו את התשובות, אז תתפללו יחד איתי שהכל באמת יהיה בסדר. אז באמת כל כאילו בדיקה אפשרית עשינו, וגם בהיריון הקודם לקראת סוף ההיריון גילינו שהיה לי גם סכרת הריון. עכשיו יכול להיות, הם לא יודעים את זה בוודאות, אבל יכול להיות שיש איזשהו קשר לזה שהיה לי סכרת הריון ולמום בלב, לא כל כך יודעים בוודאות, אבל יש כל מיני מחקרים שמנסים לראות אם יש קשר לדבר הזה. אז הפעם אני ממש לא רוצה לקחת שוב את הסיכוי, כלום, כאילו כלום כלום כלום. אז גם אני ממש מנסה לשמור יותר, למרות שאני לא פדנטית, כי כן אני מדי פעם דוקרת את עצמי בבוקר כדי לבדוק שהכל כאילו עוד מאוזן, וכל עוד אני עדיין מאוזנת על צום, אני לא פנאטית, וכמו שאתם רואים אני עדיין אוכלת כאילו פה בראוניז ופה גלידה ודברים כאלה, כאילו אני בסדר, אבל אני כן יותר שומרת מהריונות קודמים שלי, זה בטוח, מה שמאוד מאוד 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 מוזר, כי אני משמינה המון בהיריון הזה. אני לא יודעת אם זה ממש משמינה או שאני פשוט נורא נורא נפוחה, גם החום מאוד משפיע עליי. זאת הפעם הראשונה שאני בעצם בהיריון בקיץ. כל ההיריונות הקודמים שלי באמת ילדתי במאי,
ביוני ובמרץ, אז הייתי בהיריון, רוב ההיריון שלי תמיד היה בחורף, שזה היה נהדר, ואם יש לי המלצות, אם אתם יכולים לשלוט בזה, תעשו שיהיה לכם הריון בחורף, כי זה הרבה יותר טוב. הריון בקיץ זה מזעזע, באמת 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 שזה נורא, אני מרגישה חום מבתוך הגוף, זה חום שאני לא יודעת להסביר אותו, זה... כאילו אני קנדית אז חם לי תמיד בקיץ פה, כאילו בדרך כלל אם חם לי מאוד ואני פשוט לא יוצאת החוצה ואני במזגנים וזה אני בסדר, הפעם גם שאני בפנים ובמזגנים אני מרגישה שאני חמה, שהגוף שלי הוא כמו תנור שמייצר חום מבתוכו, לפעמים לא בא לי לאכול מרוב שחם לי, אני פשוט יושבת כאילו ואוכלת קרח ברמה כזאת, ואני יושבת במזגנים, כאילו אני שמה 16 מעלות ומקפיאה את הבית ומקפיאה את האוטו, ברמה של כאילו כולם, כולל הילדים שלי אומרים לי, אמא קר לי, ואני כזה שקט חם. אז זה משהו שבאמת באמת באמת שונה בהיריון הזה, וכנראה שזה גם משפיע על זה שאני מאוד נפוחה. אני, זהו, היום החלטתי סופית שאני הולכת להוריד את הטבעות שלי, זו עדיין יכולה לרדת, אז הנה יאללה, ביי לטבעת המאממת שלי, אומייגאד איזה בסה, זו אני לא מצליחה להוריד, אז אני אצטרך לנסות את זה עם סבון ולראות אם שזה באמת ירד. בדרך כלל אני מורידה את הטבעות שלי לקראת חודש שמיני, כאילו אני רק מתחילה את חודש שישי, ואני כבר מרגישה שזהו, אני נפוחה, אני גדולה, אין לי בצקות, אבל אני כן מרגישה שהנעליים שלי יותר צפופות עליי, כן, זה כזה חם לי. אז כמו שאמרתי, אני עוד לא יודעת אם יש לי סכרת הריון, וברמת העיקרון זה עוד מוקדם בעיקרון שעושים את הבדיקות לסכרת הריון, אבל בגלל שהיה לי עבר כזה, אני לא רוצה להגיע למצב שאני אפספס את זה או בטעות, או שאני אגלה את זה מאוחר. קיבלתי כבר הפניה, אני צריכה לעשות את הבדיקת המסת סוכר של 100, שזה כאילו המתקדם יותר, אין לי למה לבזבז את הזמן על ה-50, יאללה תנו לי את 100, בוא נראה אם יש לי סכרת. אז אני כבר צריכה לעשות את זה כזה השבוע או שבוע הבא, וזה לא מונע, וכאילו אם אמרו לי שאם זה יצא תקין, זה לא פותר ממני לעשות את זה עוד פעם בשלב שבדרך כלל עושים את זה, שאם אני לא טועה זה בערך בשבוע 27. אגב, סכרת הריון זה לא משהו שמתחיל בתחילת ההריון, זה משהו שמתפתח תוך כדי ההריון, זה משהו שבדרך כלל גם עובר אחרי ההריון. וזה לא קשור למה שאוכלים במהלך ההריון. שמעתי על מלא מלא אנשים שאומרים לי, וואי, היה לך סכרת, אז ממש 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 חשוב שכאילו עכשיו תשמרי וכאלה. זה חשוב לשמור שאת אוכלת בריא בלי קשר לתמיד, כאילו גם אם את לא בהריון, זה תמיד... חשוב לשמור על אוכל בריא, אבל דווקא הקטע הזה הוא פחות קשור, זאת אומרת זה לא אם שאכלתי מלא פיצה וגלידה בתחילת ההיריון שלי, זה ישפיע אם אני אקבל סכרת, זה לא קשור, זה פשוט עניין של אם הגוף מצליח לפרק את הסוכרים וכל הדברים האלה, שזה משהו שמתחיל ומתפתח בגלל הורמונים במהלך ההיריון. כן, אני מנסה לשמור כמה שיותר, שאם יש לי סכרת ועוד לא גיליתי את זה, אז לפחות אני לא מחמירה את המצב, you know what I mean? זה כן. אז את הבדיקה הזו אני צריכה לעשות, ותכף אני כבר צריכה לעשות את הסקירה השנייה, ופה אני עומדת כאילו לגבי הבדיקות וכל הדברים האלה, לגבי התחושות שלי. אז דיברתי כבר על זה שהחום והנפיחות, אבל משהו בגוף שלי ממש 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 השתנה הפעם. הרופא שלי אמר לי שזה כנראה בגלל שבאמת הגוף שלי עוד לא לגמרי חזר לעצמו אחרי הלידה של אמנואל. אני נכנסתי להיריון 9 חודשים אחרי שילדתי את אמנואל. אז הרחם עוד לא לגמרי חזר לעצמו, והגוף עוד לא לגמרי חזר לעצמו. אני לא מדברת על משקל, אני מדברת כאילו על מבנה וממש תהליכים שקורים בתוך הגוף. הצמיחה הזו, כאילו הקטנה ומעצבנת שיש לי, זה עוד מהנשירה שהיה לי כאילו מאמנואל. כאילו אני עדיין סובלת מתופעות של ההיריון עם אמנואל. הרופא שלי אמר לי שבגלל שכאילו התקופה הייתה יחסית קטנה, אז כנראה שבגלל זה אני מרגישה שפשוט הבטן יצאה נורא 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 מהר. אני הרגשתי שהבטן יצאה עוד לפני שאני גיליתי שאני בהיריון. כאילו משהו היה נורא נורא מוזר, היה לי חצ'קון, כאילו הרגשתי שהגוף הרגשתי משהו מוזר, הרגשתי שאני בהיריון, הרגשתי שמהרגע שידעתי שאני בהיריון, ממש כאילו שבוע אחרי זה כבר נראיתי בהיריון, ברמה של כאילו בשבוע 7 כבר נראיתי בהיריון, וכאילו היה לי נורא מוזר וכל פעם כזה אני כזה, זה לא הגיוני, אני כנראה סתם משמינה, אני לא באמת בהיריון, לקח לי זמן כאילו להבין שאני באמת בהיריון, ואני, הבטן באמת יוצאת, זה לא סתם שאני משמינה. עכשיו כמובן שאין ספק שאני בהיריון, כאילו אני אראה לכם.
אז כן, אין ספק, רואים שאני בהיריון, ממש רואים את הבטן, אבל מה שבאמת שונה הפעם בגוף שלי, זה כמו שאתם יכולים לראות, יצאו לי ה-love handles, הצמיגים האלה בצדדים, שאף פעם זה לא יצא באופן קיצוני כל כך, במיוחד לא בשלב המוקדם של ההיריון. אני מרגישה שכל מבנה גוף שלי הפעם נורא נורא השתנה, ונורא נורא התרחבתי בירכיים, ובטוסיק, ובכל האזור התחתון של הגוף. דווקא אצל אמנואל הרגשתי שממש ממש השמנתי כאילו בידיים ובפנים, הפעם אני לא מרגישה את זה פה, אני מרגישה את זה כזה בחלק התחתון של הגוף. אגב, אני מקבלת המון המון שאלות אם הודעתי אם זו בן או בת. לא הודעתי, ואני עוד לא יודעת אם אני רוצה לספר, זאת אומרת, אני יודעת מה זה, ואני ממש ממש שמחה על מה שזה, ואני כאילו לא יודעת אם אני רוצה לשמור את זה פשוט עד ללידה ולעשות לכם הפתעה גדולה, או פשוט לגלות לכם באיזה דרך מקורית על הדרך. אני עוד לא החלטתי, חלק ממני קצת רוצה לשמור את זה לעצמי עד הלידה. אז בינתיים עוד לא סיפרתי, אשמח לשמוע את הניחושים שלכם למטה בתגובות, מה אתם חושבים שיש לי בבטן, בן או בת. עוד משהו שאני הולכת לעשות בהיריון הזה, שלא עשיתי בהיריון הקודם, אבל כן עשיתי עם ההיריון של אריה, ואני מתחרטת שפשוט לא עשיתי את זה עם ההיריון של אמנואל, כאילו עם כל הדברים שהיו לנו על הראש, פשוט שכחתי מזה ולא חשבתי על זה, ואני ממש כאילו חבל, באמת באמת חבל. אני גיליתי מה זה שמירת דם טבורי רק בהיריון של אריה. עם ליה אני לא ידעתי שזה קיים, גם אם הייתי יודעת שזה קיים אין ספק שהייתי עושה את זה כבר בהיריון עם ליה. גיליתי על זה רק בהיריון עם אריה. בעצם שמרנו את הדם הטבורי כשילדתי את אריה. למי שלא יודע מה זה, בעצם אני עושה את זה דרך חברה שקוראים לה טבורית. אתם יכולים להסתכל בגוגל ולחפש ולקרוא קצת יותר על זה. אבל בעצם בתוך החבל הטבור עצמו יש שם תאי גזע, יש שם דם שמכיל בתוכו תאי גזע, שבעצם אפשר לקחת את התאי גזע האלה, ובטח שמעתם מלא על תאי גזע עכשיו, מדברים על זה גם בהקשר של קוסמטיקה אפילו, אבל בעצם התאים האלה יש להם יכולת להפוך לכל תא בגוף שאנחנו צריכים, כל תא, זה יכול להפוך להיות תא של הכבד או תא של הריאות, זה ממש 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 מורכב, ואני ממש לא רופאה, אז אני לא רוצה גם לתת מידע לא נכון, אבל בגדול אפשר להשתמש בתאים האלה בהמשך לרפא כל מיני מחלות מאוד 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 קשות. אותי זה נראה לי טרשת נפוצה, זה אחד מהם, כאילו באמת מחלות מאוד מאוד קשות. זה סוג של תרופה שמותמת 100% לאותו תינוק. יש גם סיכויים מאוד מאוד גבוהים שאדם הטבורי מתאים לאחים, וזה גם, זה לא 100%, זאת אומרת, בדרך כלל יש התאמה מאוד גבוהה, ויש הרבה מחלות שכן אפשר להשתמש בתאי גזע של האח או אחות, אבל יש סיטואציות שאי אפשר, וצריך רק את תאי גזע, את הדם הטבורי בעצם של אותו ילד. Anyways, אז עם אריה שמרתי את הדם הטבורי, ובעצם מה שקורה זה, הדם הזה הולך לבית החולים תל השומר, ושם הוא נשמר למשך שנים, בעצם משלמים על היחסון של הדבר הזה. בגלל ששמירת דם טבורי כבר נהיה משהו שמשנת 1988 עושים את זה, זה לא איזה דבר חדש, פשוט, ובאמת כל כך הרבה אנשים השתמשו בזה וניצלו ממחלות מאוד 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 קשות, משרד הבריאות וקופות החולים כאילו מכירים בדבר הזה ושזה חשוב, ולכן אפשר לקבל החזרים עד איזה 70% מהקופות החולים, תלוי כמובן באיזה קופת חולים אתם נמצאים ומה המסלול שלכם, אבל אפשר לקבל הרבה החזרים, ובאמת אין שום סיבה לא לעשות את זה היום. זה כזה ביטוח, מה שנקרא, שלא נצטרך לעתיד של הילדים שלנו. עכשיו, מאז שילדתי את אמנואל, בעצם החברה הזו, טבורית, הם התחילו לעשות ניסוי קליני עם אדם הטבורי לילדים שצריכים לעבור ניתוחי לב, שיש להם מומי לב, ובעצם הם עושים ניסוי קליני לראות שבעצם שנותנים להם את אדם הטבורי בזמן של הניתוח או קצת אחרי הניתוח, וזה יכול מאוד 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 לשפר את התוצאות של הניתוח ואת ההחלמה. עם כל מה שהיה לי עם אמנואל, כמו שאמרתי, אני אפילו לא חשבתי על זה, אני באמת, זה פשוט יצא לי מהראש, כי הייתי כל כך מרוכזת ב... האם אני אביא את הילד הזה בכלל לעולם, ומה מצבו יהיה כשהוא יגיע לעולם, שפשוט שכחתי לעשות את זה. והיום אני מתבאסת, אז היום אני לא שוכחת לעשות את זה, ואני בעצם הולכת, החלטתי שגם הפעם אני הולכת לעשות שמירה על דם הטבורי. אני יכולה להרחיב על זה בהמשך אם תרצו, אני יכולה לספר עוד על זה, אני יכולה לספר על החוויות שלי, אם תרצו תגידו לי למטה בתגובות. עוד משהו שאני מרגישה בהיריון הזה ממש, זה עייפות. אני פשוט
עייפה זכותה, באמת, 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 עייפות פיזית, למרות שאני עושה ספורט, אני בטוחה שאתם רואים שאני מעלה כל פעם כזה לסטורי וכאלה, שאני ממשיכה לעשות ספורט, זה קשה, אני דוחפת את עצמי הכי בכוח ללכת לעשות את זה, אני מאוד אוהבת לעשות ספורט, אבל כן, בהיריון הכל נהיה איטי יותר ורגוע יותר וקשה יותר, משקלים שהצלחתי להרים בקלות מאוד, אפילו בתחילת ההיריון, היום כבר אני לא מצליחה, כל מיני תרגילים של להרים את עצמי ואת המשקל גוף של עצמי לא מצליחה, כי גם המשקל גוף שלי כמובן עלה, ומאוד מאוד מאוד חשוב לעשות ספורט בהיריון בתחת השגחה ולדעת בדיוק מה עושים כדי שחלילה לא לגרום נזק. אני עושה את זה יחד עם ליווי מאוד מאוד אישי וצמוד של אנשים מקצועיים שיודעים מה הם עושים, ולכן יש גם המון תרגילים שאני לא עושה. יש איזה משהו קצת מבאס, כי אתה כאילו מגיע להישגים באימונים שלך ואז אתה צריך לקחת צעד אחורה והילוך איתי, זה נותן לי תחושה פסיכולוגית מאוד טובה שאני ממשיכה לעשות את זה, ואני בטוחה שזה גם עושה הרבה טוב לגוף שלי שאני עושה את זה. אז אני ממשיכה לעשות ספורט, אבל אני כן מרגישה הרבה הרבה עייפות, ויש ימים שאני פשוט אומרת אני רוצה לעשות אירובי היום, ואז אני אומרת לא, אין סיכוי, כאילו מאוד מאוד חשוב לי גם להקשיב לגוף שלי ולא להמיס יותר מדי. אז מ-4, 5 פעמים בשבוע ירדתי כרגע ל-3 פעמים בשבוע, אפילו פעמיים, אני מאוד מקשיבה לגוף שלי, העיקר להמשיך לזוז, אני חושבת שזה כן חשוב. כמובן שגם יש את כל הנושא הזה של אופנה בהיריון, שהפעם אני לא יודעת למה יותר קשה לי, אני לא מסתדרת, אני לא אוהבת את האופנת הריון, שכאילו כן מצאתי כל מיני פריטים שאני מאוד אוהבת, ואתם רואים בוולוגים שאני מראה לכם שהזמנתי את זה ואת זה ואת זה, כאילו בא לי להיות אחרי, אני מרגישה שכבר 5 שנים מהחיים שלי אני בבגדי הריון, וכל פעם אני כזה קצת חוזרת להתלבש חמוד, ועוד פעם אני בהיריון. מצד אחד ממש בא לי להיות אחרי הריון כבר, ולחזור לעצמי, ולחזור לאופנה, וכאילו, בא לי. מצד שני, אני באמת נהנית מכל רגע, כל עוד יש לי 3 ילדים, ועוד לא 4, כי ממש מלחיץ אותי. כי עכשיו קשה לי עם 3, כאילו, לא קשה, כן? בסדר, אני מסתדרת, כמו שאתם רואים, אנחנו מסתדרים והכל טוב, אבל כן, זה כאילו נהיה קצת אינטנסיבי עם 3 ילדים, שפתאום אני אומרת, אומגד, 4, כאילו, מה יהיה? הרבה התרגשות, וזהו, אני חושבת בינתיים לגבי העדכון הזה. כמו שאמרתי, אם אתם אוהבים עדכונים, אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, כדי שאני אדע לצלם לכם עוד אחד בהמשך, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye!